יש חיות שפועלות באופן טבעי בעדר. זברות למשל, יתגודדו יחד, ילכו אחרי השנייה, בלי לשאול שאלות, יאכלו יחד וילכו לישון ביחד. כך גם כבשים, ביזונים וילדים בלונדינים חמודים בסרטים אמריקאים ישנים. לעומתן, יש חיות שעצם רעיון העדר הוא אנטיתזה לקיומן. חתולים למשל. חתולים, באופן מפורסם, יעשו את העניינים שלהם בזמן שלהם ובדרך שלהם. התחשבות בצרכים של כל חתול, אדם או בהמה אחרת, לא ממש הקטע שלהם. לכן, לראות חתולים הוא ביטוי אוקסומורוני, תרגיל בבלתי אפשרי, מעשה מגוחך. ילדי משפחת אלינגר, המגוונים נוירולוגית עד מאוד, הם לא כבשים, לא זברות ולא ילדים אמריקאים מסורקים היטב. הם הרבה יותר דומים לחתולים. כל אחד מהם מנסה ככל יכולתו לאכול, לישון וללכת, מתי, איך ואם בכלל שבא לו. במהלך חלק לא קטן מהיום, אני ורעות עוסקים במעשה הסזיפי הזה שנקרא ראיית חתולים. והנה לפניכם התרגיל הבלתי אפשרי בפעולה. תעמוד. אוקיי. ותעשו כזה כאילו, תפפו לי על הראש או משהו.